היום חיים ינאי, בתימן שמי היה חיים ונה, נולדתי בתימן. השנה המדויקת אינה ידועה לי, כי בתימן לא היו תעודות זהות, היו רושמים את תאריך הלידה בספרי קודש. לכן היום אינני יודע, כי אין לי ספרי הקודש שבהם נרשם התאריך שלי. יהודי תימן, כל חלומותיהם היה להגיע לארץ ישראל. החיים בתימן היו מאוד קשים. תימן הייתה כמו בזמן אברהם אבינו. לא היה אוטו, לא היה כביש, לא היה חשמל, לא היה טלפון, לא היה טלוויזיה. כמו בזמן אברהם אבינו. הלימודים היו בחדר, היו מעטים הספרים, אז הם מוסיפים ארבעה ילדים סביב כל ספר. לכן ילדי תימן ידעים לקרוא מכל הכיוונים. המורי היה מאוד מאוד קשוח. כל ילד שלא נשמע, לא התנהג כראוי, עם רצועות אור היה מכה אותו. אבי נפטר לפתע פתאום. בא הביתה, תלון הראש, כואב לי, כואב לי, בבוקר לא התעורר. ובתימן היה חוק. אם ילדים קטנים נשארים בבית, הם מתאסלמים. ואז כמובן המשפחה ארגנה להבריח אותנו לחוץ לתימן. וכמובן, אם אנחנו צריכים לברוח, איך עושים את זה? עולים על חמורים, הולכים ברגל ובורחים. לנו לא היה חמור. זה היה יקר מדי בשבילנו. לכן כל הדרך הייתה ברגל. הייתי כבן 5-6, אחד מהאחים הגדולים שלי, רכיב אותי על הגב. כמה זמן הלכנו, אין לי מושג. אני רק זוכר שהלכנו והלכנו והלכנו בזמן, ובדרך אפילו שודדים ניסו לתפוס ולשדוד מאמא שלי. אבל אין לנו כלום, התחבנו תחת הסמלה של אמא. נחתנו בארץ ביום שישי, ב-25 בפברואר 49, והגענו בליל שבת בלילה לעתלית. צריפים ארוכים ארוכים, הושיבו מיטות משני הצדדים לכל אורך הקיר. בכל משפחה שבאה, כמה נפשות אתם? 10? ספרו מיטות, חלטנו 10 מיטות, זה החלק שלכם. המשפחה השנייה, בואו, כמה אתם? 4? 4 מיטות אתם. וככה הושיבו 20-30 משפחות בתוך מבנה אחד, בלי מחיצות, בלי... לא יודע מה זה בכלל. אותי לקחו לפנימיה, ואת אחי הגדול גם לקחו לפנימיה. דודי סידר דירה קטנה בכפר סבא, ושם אמי הייתה גר עד יום האחרון. כן. השבוע אז קראנו 52 שנות נישואים. יש לנו 4 ילדים, 16 נכדים ונכדות. מחכים לנין החמישי מהנכד השלישי, והנכדה הרביעית היו האירוסים כאמור אתמול. אין מקום ליהודי מאשר בארץ ישראל. כל האנטישמיות שפורט בכל מקום ומקום. גם בארץ יש קשיים, יש מלחמות, יש פיגועים בלי סוף. אבל כאן לפחות אנחנו יכולים להגן על עצמנו, אנחנו עושים את זה בהצלחה רבה. מה שאני כן בחוץ לארץ, כשאני יצאתי לצרפת, כל הזמן אומר, תוריד את הכיפה, תוריד את הכיפה, שים פלו על הראש. לטייל עם אבירה שכזאת שאני כל הזמן צריך לחשוש שמישהו עלול לפגוע בי. אז מה יש לחפש שם? לכן זה המסר שלי. ארץ ישראל נועדה לעם ישראל, בואו לארץ ישראל.